אני חושב שאני לוקח שנתיים להסתגל תרבותית. באמת. גם אם מתאקלמים תוך חצי שנה, להפסיק להחליף לשקל, ולהפסיק להשוות את הארץ יותר טוב. ולהתחיל ליצור מאגר חברים מקומי, והקושי המרחק, שתמיד זה קשה, אבל בהתחלה אתה אומר, טוב, לא הולך פה, אני חוזר הביתה, ומה אני עושה פה, והכל מפחיד, והכל גדול, והכל שונה, והשפה, וזה. לוקח זמן עד שאתה רגיל למילקי של ישראל, אוקיי, מה תחליף פה? גבינת קוטג', רגע, מה אני קונה? יש קוטג' בקוסקו, זה לא אותו דבר. זה לא זה, לוקח זמן. אני חושב קוסקו אפילו אז, אני חייב להגיד לך. זה היה ב-1989-90. יש להם שלוש קומות של פנטאוס, וכל קומה זה ארבע דירות שחוברו ביחד. ואני מצד שני, אתה יודע, ההורים שלי, אמא שלי מאוד רצתה שנגדל בסביבה טובה, ברמת אביב. אבל דירה קטנה, אני חלקתי חדר עם אח שלי, ואתה יודע, ואני חושב שיכול להיות שלגדול בסביבה של אנשים שיש להם, ועם השאיפות שלהם, ושכולם לומדים ועושים ומתקדמים, ומצד אחד אתה בא מרקע שכמוך, לא היה חסר שום דבר, ההורים שלי עבדו מאוד קשה, לאבא שלי היה עסק של 19 עובדים בגיל 20, אבל אני חושב שגם לחרטוט, אתה יודע, עובד כפיים, כן. אמא שלי עבדה במשרד כל השנים, אבל אני חושב שאתה יודע, זה גם קצת הבדלים בין ארצות הברית לישראל, אם היה לו את העסק הזה פה בארצות הברית, היום היינו יושבים אחרת, ובארץ יש מלחמות, ומלחמת יום כיפור פשוט קרתה, ועסקים נסגרו, ואני חושב לגבי המסע הזה של לצאת מהשגרה, של לעבוד 8-5, אני יודע שאימא שלי, הרבה חבר'ה טובים וגדולים, איבדו עשרות או אלפי בתים שנרכשו, רוד קליף לדוגמה, שאתה יודע, אם אתה מכיר את כמובן שאתה מכיר את הפודקאסטים שלו על מולטי פמילי, הוא החזיק מעל 2,000 בתים באזור פלורידה, ומה שאני יודע מהדברים שהוא סיפר, אתה יודע, you never want to be the last one holding the hot potato. ואנשים צריכים גם להבין את זה עכשיו, כי אנחנו נמצאים במקום בסייקל, שאנחנו כבר מעל עשור של צמיחה בנדלן בארצות הברית, ואנשים עושים הרבה מאוד פליפים, וצריך להבין מה אומר המושג הזה, שבמידה ואתה האחרון, שאתה אומר, וואלה, קנית עכשיו אני יודע שנגיד בפלורידה יכולת לפני שנתיים לקנות פרטים ב-$100,000 בג'קסונביל. אז למעשה אתה עברת משבר בשנת 2007, זאת אומרת, אתה החזקת נכסים, החזקת את הנכס הזה, אז איך עבר עליך המשבר? המשבר זה היה הכל, אני חושב שהדבר הכי טוב שהבנתי במשבר, זה שקודם כל נכנסנו למשבר, זיהיתי את זה בשלב מוקדם. לא יודע למה אפילו, אבל פשוט הבנתי, וזה גרם להחלטות שאני חושב היו נכונות בסך הכל, איך לפתור כל נכס שהיה, צריך לראות איך פותרים את זה. אני יכול להגיד לך שאפילו יש נכס באורלנדו, יש לי נכס באורלנדו, שרק לפני, אני רוצה להגיד, או בתחילת השנה הזו, אפילו לא שנה, נסגר הזנב, מהמשבר, 10 שנים שהתעסקתי עם ה... לא התעסקתי 10 שנים זה, אבל היו שנים שלא קרה כלום, אבל לסגור זנבות שקשורות לאותו נכס שהתחילו במשבר עשור אחרי... אני תראה, אני הרבה מרצה בתוך ארצות הברית, אני אומר עוד פעם, רוב הפעילות שלי היא מול הקהל האמריקאי, גם בארץ אני מרצה, כי אין ביקור בארץ שאני לא... נדיר שאני מגיע לארץ ולא נותן איזה הרצאה, אבל רוב העשייה שלי פה, אם זה אונליין, וגם בחדרים, לפעמים אירוע כזה או אחר, תמיד עולים דברים שחוזרים על עצמם. אתה יודע מה, אני חושב שפה גם נגעו בזה הרבה מאוד פעמים, הנושא שכל הנושא של ה-LLC, שמדברים עליו הרבה, הרבה מאוד, אולי אפילו יש פוסט על זה, אם אני זוכר נכון. יש לי פוסט על LLC או לא? אתה זוכר? אני רק אגיד שהנושא של ה-LLC, הטיפשות המונים, כי משם יצאנו, היא, לפי דעתי מי שהולך ועושה השאר ה-LLC, פה זה טיפשות המונים. התשובה היא, צריך לבדוק, יכול להיות שמתאים, יכול להיות שלא מתאים,
יש שיקולי משכנתה, יש שיקולים אחרים, יש שיקולי שותפויות, יש פה המון המון התלבטויות, ולקחת להגיד צריך. עכשיו, כל הקונספט הזה של ה-LLC בכלל, ה-LLC, לא חברות, לא דיני חברות בארצות הברית, LLC זה בערך בין 40 שנה. 40 שנה לעולם הזה, דיני חברות, לפי דעתי האישית, פעם ראשונה שבאמת המושג הזה, LLC, עמד במבחן המציאות, במבחן בית המשפט, זה לפני 10 שנים במשבר. לפי דעתי, רק במשבר, בגלל שזה בטח נוצרו גלי תביעות, אני מאמין, אני לא יודע להגיד את זה בחד משמעית, שאז התחילו לתקוף, שזה נקרא, ברגע שמישהו מתקשר בטלפון, לא משנה איפה אתה נמצא, חייבים לענות ולהגיד, אני אחזור אליך עוד מעט. למה? אני לא יודע. עכשיו, אם מישהו עושה את זה בארצות הברית, שיהיה ברור, באותו רגע שאתה לקחת את הטלפון, כשאתה נמצא בשיחה, או שאתה בשיחה בטלפון עם מישהו בארצות הברית, או שאתה פנים אל פנים, ואתה עונה, ואתה אומר, אני חוזר אליך עוד מעט, הדבר הטיפשי הזה, אני חוזר, פשוט תחזור אליו עוד מעט, וזהו זה, אני לא מבין את זה אף פעם. גם לא נתן לעשות טקסט, מה קרה? כאילו, אני לא מדבר על דחוף. פלטנו, לא התכוונו, או חשבנו, או התלהבנו, או צחקנו, נגיד נעשתה הפשלה, בסדר? ואולי אחרי שנעשתה, חיבקתם ואולי הרגשתם שזה לא התקבל טוב מצד שני, יש פה חבל הצלה שתמיד יכבדו אותו. נגיד, ניגשנו למישהו ועשינו חיבוק, וזה לא התקבל טוב, בסדר? או אמרנו איזו בדיחה לא במקום, והבנו שזה לא היה במקום, כי בכל זאת לפעמים אפשר לקרוא סימנים. נגיד, תקשיב, אני נורא מצטער, אני מקווה שזה בסדר, לא מצטער, אני מקווה שזה בסדר שחיבקתי אותך עכשיו, או שאמרתי משהו אולי קצת לא במקום, התרבות שלי היא כזאת שזה נורא מקובל. גם אם זה לא מקובל בהכרח, אל תיקחו את זה לטלפון, מה שאמרתי על הטלפון זה לא לעניין, אבל גם אם זה לא מקובל כל כך, ויצאתם להוציא את עצמכם מהסיטואציה ולהחזיר אותה, להגיד, אני מקווה בתרבות שלנו זה נורא מקובל לחבק, אז אני מקווה שזה בסדר, ואם אני עשיתי משהו שזה היה awkward, אני ממש מתנצל, זה רק showing my affection, את הערכה שלי, את החיבה שלי אליך. תיקנו את הסיטואציה, איפה שלא נשתמש בה, עוד פעם, בתרבות שלי זה מקובל, זה סוג של חבל הצלה, שאם הכנסת את עצמכם לסיטואציה, תשתמשו בזה בעדינות, בצורה מכבדת להגיד, אני מתנצל אם זה לא, לא במקום, בתרבות שלנו זה נורא מקובל, וזה, אז אני לא תמיד יודע על זה, אני מתנצל גם עם הנושא של השפה. תראה, אני אגיד לך, הבחור הזה הדתי, אמרתי לו עוד דבר, לפעמים עם האמריקאים הם מדברים, נותנים לנו המון מלל ומעט תוכן. ואתה גומרת איזשהו שיחה או משהו, ואתה אומר, מנסה לאבד את, לעשות פרוססינג לכל מה שנאמר, ואני אומר לעצמי, רגע, מה נאמר פה עכשיו? ובעצם לא נאמר כלום. אז עכשיו, מה עושים? בעשור האחרון, קסית, היה קל להצליח. זה המסר העיקרי. למה? כי הנדלן התחיל בנקודת פתיחה של 2009, כל כך נמוכה, שבערך כל מה שנגענו בו עשה כסף. ממש ככה. כן. אני יכול להגיד, להגיד ממקור ראשון, שהעסקאות שאני עשיתי ב-2010, 11, 12, 13, זה, וכל הטעויות נבלעו בזה, אז הרווח לא היה איקס. השוק סלחני, שהכל עולה, זה כמו מישהו שמשקיע במניות ואומר, עשיתי פי שלוש, אבל כל השוק על ה-10. הבעיה היא שאני חושב שזה מגיע לאנשים לביטחון, ואומרים, וואלה, אני מחק אותה. וואלה, אני פגז, אני כבר 8 שנים, תותח. כל הכבוד לך שאתה עוד שורד איתנו. נסגור פה את הצ'אטים שקפצו. אני אגיד, כל הכבוד למי שעדיין פה ומקשיב. כן, שמע, אנשים יכולים גם לראות את זה בפרקים. נכון. ולראות, אתה יודע, אני אוהב הרבה פעמים בנסיעה וכולי, אני שם לי ומתחיל ורואה, יכול לראות גם את הדברים בתקופה, אתה יודע, כמה פעמים, ואני חושב שעברנו פה על מידע מעולה, ואני לומד מכל אחד, ובטח ממך. אמרת פה המון נקודות שהן מדהימות ובאמת מלמדות. ופה אתה מדבר, למעשה אתה נותן כמה טיפים, מתי כדאי למכור את הנכס,
ואתה עובר על כמה נקודות, אם יש שעון קבור,